שלום וברוכים הבאים לאתר טוב, אנחנו בעוד תוכנית של שניים על אחד, שלום לנריה מדמוני. שלום מאיר. ושלום לנעמה זרביב, מנכ"לית ומייסדת ארגון שוברות שוויון, היום מועמדת לפריימריז בציונות הדתית. שלום. ובואי תספרי לנו, את עושה עשייה חברתית מאוד חשובה, למה לך פוליטיקה עכשיו? שאלה מדהימה, שאלה מדהימה. אין לי באמת עניין לכאורה בללכת לפוליטיקה, אלא שבמשך 3 שנים אנחנו עובדים בתחומים של שוברות שוויון. אנחנו קבוצה היום של ברוך השם כבר 15 ארגונים שרוצים לחזק את ערך המשפחה, ואנחנו מבינים מה היכולות שלנו לעשות. אנחנו היום יודעים, אני יודעת היום מתוך המקום שאני נמצאת בו לזהות איפה נכנסים השורשים הכי הכי עמוקים של הפרוגרס, איפה הזהות היהודית הזאת נמחקת לנו במסגרת מילים של שוויון מגדרי, ואנחנו יודעים לעשות את זה ולעצור את זה, ולא יכול להיות שנמשיך להתחנן לחקים ולקבל איזה... פשוט חייבים להיות על הבמה הזאת. זה היום הנושא, זה היום הנושא. הוא חודר, אין לכם מושג עד כמה הוא חודר לכל מקום. כל שבוע יש לי דוגמאות חדשות של עוד משהו שנכנס, ועד שאתה לא מראה את עיני האנשים, פתאום אומרים, וואו. אז אני יכולה גם לתת אתכם דוגמה האחרונה מה... זה, אבל כן, בגדול, ערכי המשפחה והזהות היהודית הם ערך אחד. מי שמוחק איש, אישה, מוחק גם לאום. בתי ספר שמלמדים שוויון מגדרי ומקבלים תו תקן שוויון מגדרי, בטח לא ידעתם שיש דבר כזה. בבתי הספר האלה מלמדים יום העצמאות עם יום הנכבה, באזרחות זה ביקורת על חוק הלאום, בהיסטוריה זה נצרות ואיסלאם. מי שמקדם את השוויון המגדרי, פשוט מקדם את המחיקה שלנו בכל התחומים. יש לנו את מפלגת נועם שמאוד מדברת על כל הנושא של זהות היהודית, במיוחד במשרד החינוך. למה לא אולי שם, או מה את מביאה חדש לכל הפוליטיקה הזאת? אז יש פה שאלה אחרת, הפוך מצחיקה. למה נועם הם בנפרד? אדרבה, אנחנו לוקחים הרבה דגלים, אבל אני רואה את החיבור של כל הדגלים האלה ביחד. וחוץ מזה, שבאמת רק אישה יודעת לעמוד מול פמיניסטיות. כי אם גבר עומד מולם, אז אומרים מיד חשוך, קנאי, אם הוא עם זקן, אז הוא בכלל רב חשוך וקנאי. ואני היום, תדע לך שבשידורים, אין אף פמיניסטיות מארגוני אנשים שמוכנים להתעמת מולי בשידור. בפייסבוק הזה את רק תמצא חשוכה, את התתם, נימוקים הגיוניים, אתה ככה מפורר אותם. אבל חייבים לשים את זה על השולחן. אני אמשיך את השאלה של נריה, אנחנו בסופו של דבר מדברים הרבה אידיאלים, אבל גם פוליטיקה. איפה את עומדת בנושא של החיבור עם נועם, עם עוצמה יהודית, עם הבית היהודי? בוא נתחיל עם עוצמה יהודית. נתחיל עם עוצמה יהודית. קודם כל, תראה, זה לא שאלה, אני אגיד לך למה היא לא שאלה. זה ברור לנו, אני בטוחה שזה גם, אני לא במסע ומתן, אני בטוחה שברור לבצלאל ב-100% את חשיבות וטובת החיבורים האלה עם כולם, עם כולם, עם כולם. זה התקטננות שלנו על דברים... גם אם זה אומר שזה דוחק אותך, במידה ונבחרת כמה מקומות אחורה? אני יודעת את זה, אני יודעת את זה. אנחנו על מגרש פוליטי. אדרבה, אתה יודע, אנשים אומרים, לא, בוא נבחר נשים. אני אומרת, לא, לא, לא. אל תבחרו כי אני אישה, תבחרו כי אני אביאה משהו הכרחי, משהו שהוא טוב. להגיד אני בוחר בנשים זה להקטין אותנו. הציונות הדתית או האיחוד הלאומי אף פעם לא שריינו לנשים. אתה רואה שאורית מביאה טיקט ברור ומיכל טיקט ברור. כל אחד מאיתנו מביא וביחד אנחנו יכולים ליצור דברים ענקים, בוודאי שבשותפות. אין בכלל שאלה. כל אחד מביא את זה שלו. אז את חושב שצריך להיות איחוד בכל מקרה? הבוקר שמעתי את איתמר בן גביר, והוא אומר שבינתיים נראה שסמוטריץ' יושב ראש המפלגה שאת מתמודדת אליה, הוא לא רוצה את האיחוד. תראה, אז בוא נגיד מה אסור לנו לעשות, בסדר? אני חושבת שאסור לנו לקחת את המידע מהתקשורת שמטרתה לפלג אותנו. בואו נשאיר את זה. אני סומכת על בצלאל ב-100%, ואני גם סומכת על בן גביר. אבל בסופו של דבר בצלאל עושה מסע ומתן דרך התקשורת, אז חייבים... לא חושבת, אני לא חושבת... את ההצעה לערוץ 12, אני חושב שזה הגיע מהציונות הדתית. אני לא... כן, אבל הם ישבו והם סגרו את הדברים ביניהם בהתחלה, ואז היו כל מיני... אני חושבת שמה שאנחנו פחות נעלה את זה לשידור, פחות נשרת. זה מה שנקרא הנדסת התודעה. הם מחייבים אותנו עכשיו לדון על מריבה, שבעצם אנחנו יודעים שהיא תיפתר. אני בטוחה שהיא תיפתר בסוף. אז אנחנו מייצרים את האש לפי החליל שלהם. לא, לא, זה נגמר. אנחנו קובעים את סדר היום, יש לנו ערכים נהדרים, יש לבן גביר, יש לנועם, בוודאי שכולנו ביחד מביאים מכלול אדיר, וכן, וצריך לעשות את זה. ואני בטיקט שלי, זהות יהודית וערך המשפחה, חייב לעלות, אני גם יודעת בדיוק מה אני רוצה לשנות. אני גם יודעת איך לעשות את זה. אז רק שנייה, אני רוצה עוד שאלה אחרונה בנושא. לפי הדיווחים, ליבת המחלוקת בין עוצמה יהודית לסמוטריץ', זה החשש שאיתמר בן גביר ירחיק כל מיני מצביעי לייט, מצביעים של אולי אילת שקד וכאלה. את ברשימה, את דמות תורנית, יגידו חרדלית, יש לנו את צבי סוכות, יש לנו את אורית סטרוק, זה אולי גם רשימה חרדלית.
אוי, שאלה נהדרת. אני מאוד אוהבת את השאלה הזאת. בואי אני אגיד לך משהו. כשאני הקמתי את שוברות שוויון, במשך שנה שלמה, לא העזתי להתראיין. כי אמרתי, אני חייבת ללמוד את השפה של הממלכתיים, אני חייבת לדבר בשפה יותר חילונית, כאילו השפה שלי נורא דוסית. ואז אחרי שנה שליטשתי, הקצאתי את השיח והזה, עליתי לתוכנית של פתחי וזימרי על נושא שירות קרבי לבנות, והוא אמר בוקר טוב, ואמרתי בוקר טוב, ואז הוא אמר, תגידי, אתם דוסים? את עמותה של דוסים? אחר כך שפגשתי, אמרתי, איך ידעת? אבל צחקתי על זה. מספיק להיות מי שאנחנו לא. גם הציבור הממלכתי והכללי צמא לאמירות ברורות, לא לאמירות שמנסות להתמחמד, לא לנסות להיות פוליטיקת הזויות ולהביא לנו אחד כזה, אחד כזה, אחד... לא, מה ערכים? אנחנו מביאים ערכים בסדר היום. הציבור הממלכתי צמא לערכים האלה. מי שמגיע לשוברות שוויון, זה חרדליות, כמו שאתה אומר, וחילוניות שהגיעו לקצה ואומרות, משהו משתבש. והן צמאות. אתה יודע שרוני ססובר, שאנחנו עובדים איתה בשיתוף פעולה, היא מספרת שביקשו ממנה לכתוב איזה מכתב לצבא על הגיוס הקרבי, רצו שיצא ממנה כחילונית, ואז היא שמה שם שני פסוקים, אז אמרו לה, אוי, זה דוסי מדי, היא אמרה, אני לא הבנתי אותם. מצפים מאיתנו למסר ברור, לתורה גדולה, ללא מתנצלת. אנחנו חייבים להקים, גם כשאנחנו מדברים עם חילונים, לא מהמקום, אוי, איזה יופי חילוני אמר מה שאני חושבת. לא, יש לנו משהו גדול להביא. דיברת על גיוס בנות לצהל, אז בואו נצלול כמה שאלות על ערכים. איפה את בגיוס בנות דתיות לצהל? אני אחלק את השאלה לשניים. גיוס בנות לשירות קרבי, וגיוס בנות לשירות לא קרבי, כמו מודיעין וחינוך וכו'. יפה, יפה, יפה. שאלה מצוינת. באמת, ההבחנה יפה, רוב האנשים לא יודעים אותה. בשוברות שוויון, בגלל שזו תנועה ממלכתית בכלל, אנחנו לא מדברים בכלל על הנושא אם להתגייס או לא להתגייס, אלא מדברים על הסיפור של שירות קרבי. אבל הגיוס בכלל של בנות, הוא דורש מאיתנו שינויי עומק, ופה אני אגיד לך משהו קצת יותר מזה. כשאני הייתי צעירה לפני שנים, אז היו אומרים, מי שמתגייסת לצבא היא ככה או ככה, היה כל מיני ביטויים לא יפים. והיום אני אומרת, באיזה תעוזה העזתם להגיד לנו את זה, כאשר בחורה חילונית מתגייסת בחוק. אחד מהשאיפות שלי זה שירות לאומי לכל. אוקיי? מי אמר ששירות? אתה מתייפייף, אני נכנס לדיון אם אני אשאר דתייה או לא דתייה, זה לא הדיון. הדיון הוא מה מטרתו של צה"ל. מי אמר שבכלל תצפיתניות לא יכולות להיות בכלל מיקור חוץ בצה"ל? אני לא יודעת. צריך לחשוב יצירתי. אבל קודם כל, בוודאי שצריך לדאוג לכל בנות ישראל. ואם צבא הוא מקום גברי שלא מתאים, אז הוא לא מתאים. ואם מקום שבנות יכולות לעשות בו דברים טובים... בכל אחד מהגוונים של הצבא, גם כמו שהזכרתי, לא, אז אם יש מקומות, אז אם יש מקומות שבנות בהם טובות, צריך לראות איך אנחנו עושים את זה ואיך אנחנו חוזרים לנפרד. מה עושה המעורב? אני יכולה לספר לך על קרוב משפחה שהתקדם, קיבל מצטיין במודיעין, ולא היה יכול להמשיך לקצונה, כי הוא הבין מה הולך שם, ויש שם קייטנת בנים בנות. אז כל מקום שערבנו, הורדנו את הרמה, כל הצבאות בעולם שערבו נשים, ירד הרף. הרף המבצעי הופכת להיות קייטנה. הילדים שלי, הקרובים שנמצאים בחברון, מספרים, אנחנו יודעים מי מגיע לבסיס, אם זה גדוד מעורב או גדוד נפרד. אי אפשר להמשיך בדבר הזה. צריך לדבר, זה בדיוק הערכים האלה. לא להתבלבל, לא לפחד להגיד איך צריך לראות צהל, לא לפחד להגיד היה מחנך הקדוש, לא להסתתר מאחורי כל מיני מילים. כן, איפה שבנות תורמות ומיוחדות, כן לחשוב איך עושים את זה. אולי, כמו שאמרתי, מיקור חוץ, יש המון אפשרויות, אבל צריך לשים את השיח הזה על השולחן. בוא נדבר על נושאים דתיים אחרים, גיור, רבנות, מה את חושבת על הנושאים האלה? תראה, כל נושא, ודאי שצריך לעשות ברורי עומק, וכל נושא חייב לכלול את טובת עם ישראל, כמו שהסתכלתי בהכל. הרבנות זה דווקא איזשהו תשקיף לפלונטר מאוד מאוד מעניין. למה הוא מעניין? אני רגילה להסתכל על הדברים בביקורת כלפי עצמנו, בסדר? הוא תשקיף מראה שלנו. כשאני הייתי ילדה, נערה, היו אומרים, תקנו רק ברבנות, צריך לחזק את הרבנות. מאז כולם הפסיקו להסתמך רק על רבנות, אבל היום מתרכזים שמפרקים את הרבנות. אז לפרק זה רע. ומה שקורה היום זה הרבה תעמולה וזה זוועה. ודאי שחייבים לעבוד עם אנשי שטח, ולא כמו שהיה בכנסת האחרונה, שבן אדם אחד לבד אומר, אני אבנה, ובעצם אתה היום הולך למקומות, אתה לא יודע כבר מה אתה אוכל. אז ודאי שהעקרונות על כל הדברים שאמרת. הם כלל ישראל, הם התייעצות עם גדולי ישראל, אני לא גדולת ישראל, אני יכולה ללכת ולשאול. מי הגדולי ישראל לצורך העניין? יכול להיות שזה רבני צוהר, כמו שהיה אצל מתן כהנא? אני לא מחלקת בכלל, בכלל לכיוונים. אני יכולה להגיד לך שבשוברות שוויון, אנחנו מתייעצות ועם רבנים רבים, אני בכלל לא הולכת להגיד איזה שמות, כי זה לא האישו. יש דברים שבהם אני לא יודעת, חשובה לי דעת תורה, אתה תשאל את הרב שלך, הוא את הרב שלו, אבל בסוף, אתה יודע, יום אחד יהיה לנו סנהדרין, והם ישבו ביניהם ותגיע הגאולה. אבל בסוף, בוודאי שכל נושא צריך להילמד עם בדיקת הכשלים, אבל לא מפרקים,
כדי לבנות איזה משהו דמיוני. אנחנו מתקרבים לסיום, אני רוצה, בסוף, את מתמודדת בפריימריז. אז לא נתתי לך עוד דוגמאות על איפה זהות יהודית. אז בדיוק, בדיוק בגלל זה, אני רוצה שתיתן לנו דוגמה אחת על ארגון שוברות שוויון, יכול להיות שהציבור פחות מכיר, במשהו שהתעסקתי איתו, אבל משהו קונקרטי. ומה השוני שלך מארגונים כמו ליבה, למשל? אוקיי, אנחנו קודם כל ארגון נשים. אוקיי? אגב, עד היום אין לנו סעיף 46 כארגון, כי גילו שאנחנו נגד פמיניסטיות. זאת אומרת, זה אישו. ארגון נשים שיוצא נגד הטרלול שקורה. זאת אומרת, פניתם לקבל, סליחה שאני קוטע אותך. אנחנו שנתיים בעיכוב שאף רואה חשבון לא מצליח לפתור את זה, כי הכל מעולה. אני ניהלתי כמה עמותות. ניהלתי עמותה של חרדים בעלי תשובה. דרך אגב, זה עוד עולם שצריך לשאול עליו את השאלות, כי הם צמאים לחיבור איתנו, והם נופלים מכל ההגדרות במדינת ישראל. לא הצלחתי להביא להם רווחה, כי הם לא עמדו בהגדרות. לא הצלחתי להביא פטור. זה עולם אחר, אבל זה אולי בפעם אחרת. יש לי הרבה עולמות, אבל מה שאני בא להגיד, עבדנו על הסיפור של הפרדה מגדרית. כשאני התחלתי לבד בנושא שרצו למנוע הפרדה בקמפוסים, בכל מקום, כמו שאתם רואים, כשגם ניגשנו על זה לבגץ, אני אקצר, אבל כשאני התחלתי בוועדה למעמד האישה, הייתי יחידה. בוועדה האחרונה היינו לפחות 6 ארגונים כבר שמדברים, ואז קמתי וביקשתי מהמשנה ליועמ"ש פעם אחת, תהיו אמיתים ותיפגשו איתנו. ונערך מפגש של כל מנהלי הארגונים שהם בעד הפרדה, כי הם, מה הם עשו? הם הכניסו, כל נושא הפרדה, כל נושא פה הוא ארוך, טוב, לא ניכנס. הם הכניסו את הפרדה לתוך השוויון, ומ-2013 לא צריך להוכיח שנפגעתי כדי לבוא להציל אותי מעצמי. בסדר? אז זה בדיוק ההתנסות של הפמיניזם בכל מקום. אבל אני אתן לך שנייה דוגמה דווקא אחרונה. לדברים שאתה לא רואה, והם קיימים בשטח, ואני יודעת גם איך לעצור אותם. בסדר? דוגמה אחרונה ממש מהשבועיים האחרונים. מרב מיכאלי השיקה אתר חדש למשרד התחבורה. אנשים אומרים, מה הקשר? את עובדת על משפחה, על זהות יהודית, מה זה קשור? ואני אמרתי לכם שזה קשור, נכון? אז לכו תנסו לעשות רב-קו, בסדר? אם אתם כותבים קריאת משה, יהיה כתוב לכם קריאת משה, ירושלים, ישראל. אם אתם רוצים גבעת מרדכי, גבעת מרדכי, ירושלים, ישראל. אם אתם רוצים הכותל המערבי, הכותל המערבי, ירושלים. לא תופיע המילה ישראל, זה משרד התחבורה. אוקיי? כי זה מעבר לקו הירוק. דוגמה נוספת, שים לב, עד היום כבר הפכו לנו מזמן, בזירה הלשונית הרי אנחנו פועלים הרבה, הפכו לנו מזמן את הדפסים, אין כבר מין זכר נקבה, יש מגדר, זכר נקבה אחר. באתר החדש של משרד התחבורה, זה מה שנקרא פרוגרס על מלא. אין מגדר, יש כיצד תרצה שנכנה אותך. זה הפרוגרס, אין קשר למי אתה, איך נקרא לך היום? בן, בת, אחר, חתול, אגב יש... באמת נושאים חשובים. אנחנו יוצאים מהרעיון הזה ככה עם הרבה נקודות מחשבה, פשוט זמננו קצר, אחרון ממש. אחרון, חזון משרד החינוך. בחזון משרד החינוך אנשים לא יודעים, במשך 15 שנה חל פיחות, היום בחזון יש אך ורק ילד, אין הורה, אין מורה, אין מורשת. ולכן בסוף מקבלים תנ"ך מחברת ריקה. אז אנחנו באמת מבינים שיש הרבה מה לעשות והרבה מה לתקן, שיהיה לך בהצלחה בפריימריז. נעמה זרביב. נעמה זרביב, וגם אם לא תבחרי, אני מקווה שהנושאים האלו יתוקנו בממשלת ימין. לא, אני ממשיכה, אנחנו... בהחלט. אז שיהיה בהצלחה. תודה רבה, נעמה זרביב, ומנכ"לית ארגון שוברות שוויון, ומתמודדת הפריימריז, שתתנו את הלתית. תודה לכם.